אז אנחנו נמצאים ביונגרפראום, ובעצם התוכנית היא ככה, יש פה כמה אופציות. צריך ללכת פה באיזושהי תעלה עם זכוכית כנראה. אפשר להגיע למעלית הזאת, במעלית הזאת עולים ל-3,571 בגובה. אפשר להמשיך אחרי זה ולעלות בעוד מעלית של 3,475. אז זהו, אנחנו נתחיל את הטיול. זה כמו 10 דקות הליכה, נראה מה רואים בדרך. פה מנסים למכור לנו שעונים, למכור לנו מזכרות, ואנחנו מתחילים במסע. עלי קרח, אנחנו בסוף חודש שישי 2024. קרח איפה שרק יכול להיות קרח. אוקיי. יונגרפראום. שומעים את המערה. תחושת מחנק, אין אוויר. אוויר מאוד מאוד דליל. צריך ללכת לאט. אנחנו נעצור כי בינתיים רק הולכים בתעלה הזאת.